שבת שלום לכל הילדים, ילדי כיתה ג' אחת. שלום לאיריס, המורה שלנו. שלום לכל ההורים, לאבות ולאימהות. מה שלומכם בעידן הקורונה? רציתי לתזכר אתכם שהיום יש לתליה יום הולדת, ושאל תשכחו לאחל המזל טוב. אז תליה, ממני ומצוות שמחת הלב, אני ליצנית רפואית, רציתי לאחל מזל טוב, שיהיה לך כיף ואושר ושמחה, ועוד יהיו ימים טובים ושמחים, ותראי שאנחנו נחגוג לך ונרים אותך על הכיסא. ואני בטוחה שאמא וכל בני המשפחה ישמחו ביחד איתך וימצאו את הזמן הנכון לחגוג לך ולשמוח איתך. אז אני מאחלת לך שתהי שמחה ומאושרת, בריאות טובה לך ולכל בני המשפחה, ומי ייתן ונדע ימים מאושרים וטובים מאלה. כמו כן, אני מאחלת לכולם שבת מנוחה. השיר הזה מוקדש לך באהבה רבה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לטליה. היום יום הולדת, היום יום הולדת, היום יום הולדת לטליה. חג לך שמח וזר לך פורח, היום יום הולדת לטליה. טליה, נשיקות וחיבוקים. מזל טוב, אוהבים אותך מאוד מאוד מאוד.